הנושא הבא שאנחנו הולכים לראות נקרא אילוצים, constraints. מה זה אילוצים? אילוץ זה בעצם כלל או תנאי שאנחנו מגדירים על עמודה או על סדרת עמודות בטבלה, ומה שהוא עושה הוא פשוט בודק שהמידע הוא תקין, שהוא אמין, שהוא נכון, ולא מאפשר לנו להכניס מידע שגוי. האילוץ הראשון הוא פריימרי זה בעצם, כמו שראינו, עמודה שמוגדרת כערכים ייחודיים. אי אפשר להכניס בנאלים, אפילו לא פעם אחת, וכל ערך, התפקיד שלו זה לייצג באופן חד-חד ערכי את הרשומה שלו, וכמובן, ערך לא יכול לחזור פעמיים באותה רשומה. בואו נסתכל, נזכר רק איך עשינו את זה. היה לנו, לדוגמה, קורסים. אם אני הולך לדיזיין, היה לנו פה מקש שימני על עמודה. והגדרנו פריימרי key, פה היה set. האילוץ הבא זה foreign key, זה גם כן נחשב כאילוץ, וזה בעצם עמודה שמקושרת לעמודה אחרת של הרוב היא פריימרי key, והוא אומר, אני בודק שהנידע שהכנסתם אליי נמצא בצד השני של הקשר. היא בודקת את זה בזמן שאני מוסיף מידע, בזמן שאני מעדכן מידע, ואם אני מוחק את הפריימרי, אז היא אומרת, רגע, רגע, אתה לא יכול למחוק אותי כי עדיין קיים המידע הזה בפורעין קי. היא עושה את כל הבדיקות האלה, בואו נזכר, אם הגדרנו את הדיאגרמה ואנחנו בעצם מותחים מנקודה אחת לנקודה אחרת, ריליישן, זה בעצם יוצר בצד השני את ה-foreign key שלנו. אנחנו יכולים לראות לדוגמה פה foreign key, זה שרואים את הסימן של האינסוף, זה יהיה foreign key מול primary key במקרה הזה. הבא בתור זה Non-Null constraint. זה בעצם אותו אילוץ שראינו שהגדרנו שאומר אסור להכניס נאלים לערך, במילים אחרות חובה לספק value. זה נמצא בעמודה הזאת, כאשר אנחנו מגדירים איזה עמודה, פה אנחנו יכולים להגדיר אם מותר או אסור להכניס נאל, זה בעצם האילוץ. שלושת אלה ראינו, מה לא באמת ראינו. Default Constraint. זה בעצם מספק ערך דפולטי אם אנחנו לא מספקים value. האילוץ הבא בתור נקרא unique constraint זה אומר דבר כזה אני עמודה אני לא מפתח ראשי אבל עדיין כל ערך חייב להיות אצלי ייחודי ומוגדר פעם אחת בלי שאני אהיה מפתח ראשי. מפתח ראשי הוא אוטומטית unique. unique הוא לא מפתח ראשי, התפקיד שלו זה לא לזהות באופן חד-חד ערכי את הרשומה, אבל הוא לא מאשר להכניס כפילויות. הוא כן מאשר להכניס נעל. רק פעם אחת בלבד. בואו נלך לסטודנטים ונגיד, אין בעיה, סטודנט הביא לי אימייל, לא הגיוני ששתי סטודנטים יהיו להם את אותו האימייל. יכול להיות שהאימייל גם מהווה יוזרניים שאיתו נכנסים, אני לא רוצה יוזרניים פעמיים. אז בואו רגע נוריד את ה-alumnal, לא נאפשר להכניס תלמיד חדש בלי אימייל, כי מבחינתי הוא חייב להיות יוניקי, והוא ה היוזרניים נניח של התלמיד. הרבה פעמים אימייל מהווה יוזרניים, כניסה. ואני רוצה לה... לעשות אותו unique. אז אנחנו הולכים ל-indexes and keys זה, הנקודה הזאת פה. ואומרים לו, תשמע, אנחנו רוצים להוסיף כרגע עוד אילוץ, בואו נוסיף add, הנה הוא, אבל זה לא מפתח ראשי, אנחנו הולכים ל-ease unique, ואומרים לו, yes, אתה אילוץ שמתאר uniqueness. type. Unique. בואו נבצע Close ובואו נשמור. עכשיו הגדרנו על האימייל ערך יוניקי. בואו נחזור לטבלת הסטודנטים, תציג לי את המידע, נוסיף סטודנט חדש. ואני מוסיף Marge, סימפסון. והיא למעשה משתמשת באימייל של בארט כי אין לה אימייל משלה או שיש לה והיא אוהבת להשתמש עם האימייל של בארט, אז היא פשוט נתנה את בארט, את gmail.com, היא גרה בוא נגיד גם בתל אביב, enter. אנחנו רואים שהוא נתן לנו לעשות את זה כאשר הוא לא היה אמור לתת לנו לעשות את זה. מה לא עשיתי בסדר? בואו נלך שוב פעם פה לאילוצים. אוי אוי אוי, הנה השגיאה. זה מוגדר לי על הסטודנט אידי, זה מה ששכחתי, לא קרה כלום. אני רוצה להגדיר את זה על האימייל. בואו נעשה Close, נשמור. אה, עכשיו הוא כמובן לא ייתן לי בגלל שזה חורג. טוב, בואו נמחק את זה, Delete, ביי. נחזור בחזרה, ננסה לשמור. והוא נתן לי לשמור עכשיו הקשר הזה, האילוץ הזה מוגדר כמו שצריך, היה חסר לי להגדיר שזה על האימייל כמובן, ומנסה שוב פעם להוסיף את מרג' סימפסון, ועם אימייל bart, את gmail.com, היא גרה בתל אביב, enter יופי, זה מה שרציתי לקבל, רציתי לקבל את השגיאה הזאת, הוא אומר לי violation of unique key. כנות insert duplicate key object, הוא אומר לי גם, ניסיתי להכניס ברט, הוא כבר קיים, אוקיי, אתה לא יכול לעשות את זה, ואז כמובן שהאפליקציה תחטוף קריסה, ותצטרך לטפל בזה. ולהגיד, שמע, אסור, יש כבר אימייל כזה. מישהו נרשם עם איזשהו אימייל או יוזרניים. שהוא לאו דווקא אימייל, והוא בחר כבר user שמישהו אחר בחר. כמובן שאתם מקבלים שגיאות, וזה מה שמאיר את השגיאה הזאת. אז מרג' תגיד, אה נכון, בארט כבר הכניס את האימייל שלו, סליחה, סליחה.